שלום וברכה, ממשיכים בהלכות בין הזמנים. שאלה הבאה ששאלו אותנו זה בטיול שהוא רוצה לשתות. האם בתחילת הטיול הוא מברך שהכל ובסוף הטיול הוא מברך בורא נפשות, או בכל הפסקה הוא מברך שהכל ובורא נפשות? זו השאלה. או מתי? אנחנו יודעים. בסימן קפ"ד, סעיף A, הוא דן עד מתי אתה יכול למשוך ברכה אחרונה. כותב ככה, עד מתי יכול לברך, עד שיתקל המזון שבמאיו. וכמה שיעור, או כמה זמן להיתקל לשיעור, כל זמן שאינו רעב, סליחה, מחמת אותה אכילה. בשעה שהתחיל להיות רעב, אף על פי שלא ניתקל עדיין לגמרי, כשיתקל לגמרי דיין אלה. וחנמי לעניין אכילת פירות ושתיית יין. אם אינו רעב ולא צמא ותאב לאותם פירות, יברך. ואם אינו יודע להישאר, אם ניתקלו. אז אצלנו, אני צריך להרגיש שבע. אבל בשתיית מים, בפירות, קצת בעייתי. לכן האחרונים מביאים, שמשארים את זה ב-72 דקות. איך הגיעו לזה? זה שיעור הליכה של פרסה. פרסה שווה 4 מילים. מיל, 960 מטר. בסדר? כמעט קילומטר. אז פסה, כמעט 4 קילומטר, קצת פחות. כשמעבירים אותנו לדקות, אז הליכה של מיל של אדם בינוני, שזה מחלוקת 18 דקות, 22, אחרי זה דקות, 24. אנחנו נלך ל-18 דקות. 18 דקות למיל אחד. 18 כפול 4, 72 דקות. ולכן כולם יודעים שעד 72 דקות, אדם פשוט שהוא לא יודע אם הוא... לא יודע אם הוא מרגיש שבע או רעב, אם הוא מרגיש שבע יכול יותר, אבל גם שהוא לא יודע אם הוא מרגיש שבע או רעב, 72 דקות. בשתייה קלה לא פת בזה, גם חונה אמרו עד 72 דקות. יותר מזה, זה ודאי שלא. עד 72 דקות אתה יכול לברך. בטיול יש לנו שני בעיות. כי אתה הולך, אתה מסליח דעתך מזה גם. ומצד שני, זה שונה מסעודה. סעודה שאתה יושב ונמצא באותו מקום. גם אם אתה מעריך בדברי תורה, מעריכים ורוקדים וחוזרים וזה, סעודות תולות, כיוון שאתה נמצא באותו מקום, אתה על דעת הדבר הזה. בחיל המשנה ברורה מביא. אבל אם נמשך בסעיף קטן י' ח', בסימן קפ"ד כמובן, אבל אם הכל במשך סעודה אחת, כיוון שמה שרגלים בסעודות גדולות, שיושבים כמה וכמה שעות, לפעמים יש שיעור עיכול מאכילת הפת שאכלו בתחילה, אף על פי כן יוכלו לברך בסוף. כיוון שבתוך משך הזמן הזה אוכלים פרפרות וכיסים שודים, הכל סעודה אחת. כשלא מתקל מזון הראשון דמי, הכל אותו דבר. ומביאים כמו שאתה נמצא בחלק שוטים, חלק לא נמצאים שוטים. אבל בטיול אתה לא נמצא באותו מקום, אתה הולך, אתה מסליח את דעתך מזה. ולכן זה שונה מהסעודה. ולכן רוב פוסקים אומרים שעדיף לברך כל פעם שאתה שותה, ולברך בורא נפשות אחר כך. אבל בשביל בורא נפשות, בשביל שהכל היה בדברו, עצם השתייה. שותה מים לצימו, במיוחד בטיול זה ודאי לצימו, כל שלוק אתה חייב ברכה שונה. ברכה אחרונה מתי אתה חייב? שתיית רביעית. רביעית זה 86 סמ"ק, כמו שיטת הגר"א נאה, או חזון איש 150, זה לחומרה. אבל להלכה אנחנו, מעיקר הדין, 86 סמ"ק. 86 סמ"ק אתה חייב לברך ברכה אחרונה. 86 סמ"ק זה קצת פחות מחצי כוס חד פעמית. זה כוס חד פעמית זה 180, אז חצי זה 90, 86, קצת פחות מחצי. זה אם אתה שותה את זה בבת אחת, אז אתה חייב ברכה אחרונה. אם שותה את זה בכל פעם שלוק קטן, שלוק קטן כמו קפה, אז אתה לא יכול לשתות הרבה בבת אחת, כי זה חם, אז אתה לא יכול לברך ברכה אחרונה. אבל אם שותה בבת אחת, אתה ברך ברכה אחרונה. ולכן העצה הכי טובה בטיול, שיש לך בקבוק או ממייה או דברים כאלה, אתה, כל פעם שאתה שותה, אתה ברך בורא שכל היום דברו, מקפיד לשתות רביעית, ואז ברך בורא נפשות. ואז אתה יכול להמשיך ללכת. אתה גם מרוויח שני דברים. א', אתה מרוויח שאתה שותה, כי רביעית זה כבר כמות, זה לא איזה שלוק קטן. דבר שני, אתה יודע שאתה מברך, כל פעם אתה מברך. וזה הפסק כל פעם. אם אתה עוד דקה אתה מברך, אז לא. אבל כשאתם קוראים את ההפסקה, קוראים את ההפסקה עכשיו כמה דקות, ומתחילים ללכת לטיול, אז מברכים. זה העצה הכי טובה. ככה לא שוכחים את הברכות, ככה אתה כל הזמן יודע מה אתה עושה, וככה גם אתה יודע שאתה שותה, ולא חושש שיעבור הזמן, ולא יעבור הסחת דעת, ומתכוון לדברים אחרים.
אדם עם שלוקר, והשלוקר נמצא פה ככה בחוט, כל מיני בפה, אז זה אדם יכול לברך בהתחלה, וכל פעם שהוא נמצא בשלוקר, הוא יכול להמשיך, כיוון שהוא כל הזמן שותה, כל הזמן שותה. אבל אם הוא כבר, זה זמן שהוא לא שותה, הוא הקפיד לשתות רביעית, כי בשלוקר לפעמים לא שותים רביעית, זה לא כל כך הרבה רביעית. יש 86 סמ"ק, אמרנו חצי כוס. אז יברך ברכה האחרונה. בסדר? אני מסכם. אז תהיו, להצעה הכי טובה היא כל פעם שאתה שותה, אתה מברך שהכל ובורא נפשות, ושותה רביעית ואז בורא נפשות, ולא לברך בהתחלה ובסוף הטיול. מי שהוא עשה ככה עד 72 דקות יכול לסמוך בדיעבד, אבל בטיול זה לא עצה טובה, כיוון שיש הרבה שחדת והרבה הפסקות, וגם אנשים שוכחים באמת לברך. מישהו עם שלוקר, כיוון שהוא שותה כל הזמן, יכול לשתות, בסוף שהוא גומר לשתות, הוא יברך בתנאי שהוא שתה רביעית. יום טוב.